תה ואורז יש בסין, אבל קפה אין. הסינים מעולם לא שמעו על קפה. אבי שקד, אחד מבעליה של אימפריית הימורים באינטרנט, החליט לאמר על מיליארד לקוחות חדשים. הוא לקח קבוצה של ישראלים צעירים ושלח אותם לשנגחאי כדי ללמד את הסינים לשתות הפוך עם הרבה קצף. כתבתה של שרון קידון. עולם הניהול שלי לקוח מהצבא. אחד זה תדריכים ותחקירים, לפני משמרת ובסוף משמרת. צ'קליסטים, הכל עובד עם צ'קליסטים. Go ahead, go ahead. ביצ'יטה. זה לא גיבוש לסיירת בצהל, והסינים הם לא עובדים הזרים כאן. זה סיפור על חבר'ה ישראלים שבאו לכבוש את סין עם הנשק הכי חם, הקפה. נובמבר 2006, טלפון, על הקו אבי שקד. מה אתה עושה שבוע הבא? זה המשפט שאומר. שבוע הבא? אני מאמין שאני פה. לא, אתה בסין. אחד מאנשי העסקים הישראלים הראשונים שהבין את הפוטנציאל של סין המתחדשת הוא אבי שקד. שקד שעשה את אונומי קזינו באינטרנט וניסה לחדור לפוליטיקה, החליט להתמקד במה שהוא עושה הכי טוב, כסף, ואימר על סין. הוא גייס למשימה את בנו אייל ואת אמיר שניאל בעבר רשת בתי קפה בישראל. הוא עמד בתור בסטארבקס וראה את כל ההתלהבות שהתחילה באותם הימים עם המהפכה הסינית וההתקרבות למערב. אמרתי לו, מה, איפה? אומר לי, אני עכשיו בסין, עומד בתור, ואתה חייב לבוא למקום הזה, זה מקום, אין, שמה זה המקום לעשות היום רשת קפה. כלכלת סין בעלת קצב הצמיחה הגבוה בעולם, מאות מיליארדי דולרים שמוזרמים אליה, הופכים אותה למוקד ההשקעות הזרות הגדול בקרב המדינות המתפתחות. כמובן, גם הישראלים רוצים להשתתף בחגיגה. יש משהו בתשוקה, יש משהו בדרייב, יש משהו באנרגיות שלנו כישראלים, שאנחנו באים למקום ורוצים לטרוף אותו. בחזרה לקפה. תמיר ואייל השקיעו 5 מיליון דולר והקימו 2 סניפים של רשת שיטה קפה בשנחאי. למשימה גייסו צוות מנהלים מהארץ, שמיד הבין שמדובר במשימה לא קלה. אני ככה, כמו גולנצ'יק אמיתי, מקבל את התוכניות, יש לי מטרה, אומר קדימה להסתער. אבל פה הקצב הוא שונה. הבעיה עם ההדרכה בעצם של הסינים זה לא המשמעת שלהם אם הם יעשו או לא יעשו. מהרגע שהם מבינים ואת ליד, הם מתבצעת כמו שעון שוויצרי, והרגע שאת מסתובבת, הם חוזרים לאינטרפרטציה שלהם, למה שהם מכירים כנורמלי. אנחנו פה, זה עוף מוזר סך הכל. הדבר הראשון שהבנתי שהדברים עובדים אחרת, זה ברגע שחיפשתי לעשות פינות של שמש, כדי שיושבו בשמש ויהנו, ואז באו אמרו לי, טעות גדולה, הסיניות שונאות שמש. הם יראו שמש, הם יברחו למקום אחר. מה לגבי טיפ, תשר? הם כאילו מפחדים לקלקל אותם. כל הזמן אומרים לך, אל תיתן טיפ, אל תיתן תשר. אפילו אם אתה שם, רצים אחריך ומחזירים לך. הבנתי, חוקים אחרים לחלוטין. אז מקום יש, העובדים הסינים למדו להכין לאטה מקיאטו, עכשיו נותר להתאים את האוכל לחך הסיני. זה מזרח למערב הטעמים של הסינים ושלנו. אנחנו לא נהיה סינים, אבל אנחנו כן לוקחים כל מיני מנות ונותנים להם ריכוך לכיוון הסיני. אם זה סלט טונה שאנחנו מוסיפים וואסאבי. אפילו אלן השף למד משהו מהמטבח הישראלי. יאללה סקסקה סבבה. אחרי שהכל התחיל להסתדר, נותרה רק בעיה קטנה אחת. סין איומה של תה. בסין צורכים 2 מיליון טונות תה בשנה, ורק כמה עשרות אלפי טונות קפה. הסינים, איך לומר, לא ממש פריקים של קפה איטלקי משובח. Chinese people still drink tea or coffee? I like coffee, I never drink tea. Oh, coffee. I like coffee. I like both. I'm sure it takes time we will know much knowledge about this. And I think we will enjoy the coffee culture and the coffee itself.
אז מה עושים כדי לגרום לסינים לעבור לקפה? פונים למשרד פרסום מקומי. For us Chinese, we're not very familiar with coffee, but actually it's kind of very deep culture. We are not a coffee. Yes. We are definitely something more big, more, you know, definitely. Club, and that's what you're saying. Yeah. Do you think that Chinese people can move from tea to coffee? They don't really know. They don't really understand coffee. Why we start to drink coffee is because, oh, it's fashion. It's trendy. Everyone heard a cup of coffee is cool. Looks cool. זו בדיוק הנקודה. כשקפה בשנחאי עולה 26 יואן, שהם 14 שקלים, כמעט כמו המחיר בישראל, אך המשכורת הממוצעת היא עשירית מהמשכורת בישראל, ברור לאייל ותמיר שכאן לא מוכרים רק קפה, אלא מעמד חברתי. הסינים לא אוהבים את הטעם של הקפה, הם אוהבים את הסטייל של הקפה. הם לא אוהבים שמפנים להם את הכלים. הם צריכים שאנשים שיעברו ברחוב יראו, הוא יושב בצ'יטה, והוא יושב, יש לו כסף לשתות פה, זה יותר הסטייל. Right now they have money. they don't need to worry about how to live. But right now they have money, they want to know how to enjoy life. ראיתי שהם חולים על מה שנקרא אירופה, סטייל. אמרתי, וואלה, אנחנו נביא להם את אירופה הקלאסית, עם פוזה, עם כל הסיפור של זה, ונטריף אותם. שלום. שלום. תעשי לי נס, בבקשה. אנחנו לא עושים פה נס. יש לנו מקיאטו, מקיאטונה, קפוצ'ינו, קפוצ'ונה. תני לי מה שהכי דומה לנס וגמרנו. מקיאטו? שיהיה. רגע לפני שהם מתרווחים בכיסא ומזמינים אספרסו כפול, בואו נשים דברים בפרופורציות. לצ'יטה קפה יהיו בקרוב 3 סניפים בשנחאי, לסטארבקס האמריקאית יש כבר 350 סניפים. למעשה הקרב על אדמת סין הוא בינינו לבין האמריקאים. למרות נתוני הפתיחה הבעייתיים, מבחינת הסינים באופן תמוע, אנחנו שווי כוחות. לשמחתי, אנחנו עדיין נחשבים פה עם מוצלח, עם טוב. כל פעם אומרים לנו ישר, אתם החכמים. אפילו בחנויות הספרים בשנחאי אפשר למצוא ספרים המלמדים איך לעשות כסף כמו היהודים. כשאנחנו עושים מסר ומתן, שהם שומעים שאנחנו יהודים, כבר הרבה יותר קל לנו. אני בהלם, כאילו איך הם תופסים אותנו, כמו איזה אימפריית עולם, כולם אנחנו קטנים, אפילו חצי משנחאי בגודל של המדינה שלנו. The whole world is controlled by the Israel people, but the whole world is made in China. אז אולי אנחנו לא באמת שולטים בעולם, אבל מסתבר שאנחנו בהחלט יכולים למכור קפה איטלקי לסינים. כל מה שצריך זה גב פיננסי, מוח יהודי וחוצפה ישראלית. כל אסיה בעצם פתוחה לפנינו, ואחרי אסיה כל העולם. זה לא יומני קצת? תשמעי, אני מונע מתשוקות ומחלומות. חייבים שיהיה איזה חלום. אם אין חלום, אין לך יעדים.